חנות, אני זוכר בתור סגן מנהל, יכול להגיע לחנות ב-9 ולסיים את העבודה שלי ב-1, 2, והעובדות לא יעשו כלום חוץ מלפתוח סחורה. ואולי ניכנס לקוח אחד, יחליף משהו, יזדקן. ליעדים של שנה קודמת ויעדים של שנה נוכחית, יש הפרשים, יש פערים. השבוע בחנות קסטרו, באחד הקניונים המרכזיים בתל אביב. ואתה רואה, אין תנועה היום. המוכר הממוצע עושה סוג של מינימום. הרבה אנשים באים לפה ומתייאשים. אני יכולה להגיד לך שעוד שאני עוזבת פה בחיים, אני לא חוזרת לזה. בשעות אחר הצהריים, עסוקות המוכרות בסידור סחורה. שלוש מחלקות האופנה בחנות המרשימה מזמינות, אבל קונים לא נכנסים. הם בחיים לא באמת מודים בזה שיש נפילה במחירות. אתה מקבל סחורה, אנשים לא מנסים להיכנס ולקנות. אם שנה שעברה החנות הרוויחה 30,000 שקל, אז היום מקבלים ממך שתכנס לחנות 30,000 שקל. בפועל זה לא קורה. זו הייתה השנה הקשה של קסטרו. סער, רונן ואבנר, מנהלים ועובדים בעבר ובהווה, מספרים לנו על המציאות החדשה שאיתה מנסים ראשי קסטרו להתמודד ובעיקר להסתיר. סגירת סניפים, בגדים בשווי 31 מיליון שקלים שלא הצליחו להימחר והפכו לסחורה עבודה, ודוחות פיננסיים החושפים את המגמה, ירידה דרמטית של 50% בתוך שנתיים בשווי המניה. קסטרו היו רק על אופנה, אופנה, אופנה. להישען רק על הרשת אופנה ביגוד, זה מתחיל להיות מסוכן. יש איזה חששות שהרלוונטיות של עמותה קסטרו, שהוא באמת אייקון שנים ארוכות, נפגמה. אני חושבת שבאמת הסממן הכי ברור הוא שהם כבר לא מרימים תצוגות אופנה. ברגע שאתה יודע שהבגדים שלך לא יכולים לעלות על מסלול, אתה יודע שאתה כבר עושה פחות אופנה. תקופה האחרונה היה שם נורא ממש שלווה. התחילו באמת כאילו לפטר אנשים בצורה ממש מטורפת. הם פשוט החליטו לשנות לנו את כל התנאי העבודה. הייתי צריך לעשות 3 סניפים ביום, וכל סניף הוא בקצה אחר בתוך העניין של בארץ. אז אמרו, באמת הם עושים את זה, אנשים התפטרו, איומים. מנהלי קרנות הנאמנות לא ממש משקיעים בהם. זה אומר מבחינת אינדיקציות ששוק ההון לא מאמין בהם. המצב קשה. יש מנהלי הקרנות שיודעים לזהות טרנדים ויודעים לזהות מגמות. לא משקיעים במניה, וזה אומר ששוק ההון לא מאמין כרגע בחברה, הוא רוצה לקבל יותר ביטחון והוכחות בדוחות הכספיים, מה שהוא לא קיבל. זה הרבה יותר רחב מחנות אחת בתל אביב. 160 סניפי הרשת סובלים מירידה משמעותית במחירות. בחצי שנה האחרונה אנחנו רואים תנועת מלקחיים שפוקס עולה וקסטרו יורדת. קסטרו מנסה למצוא פתרונות לירידה ברווחיות. במאי 2017 הנייר היה בסביבות ה-136 שקלים, כשהיום אנחנו נמצאים ב-69 שקלים, כן, פה. ואנחנו רואים שעד לפני חצי שנה פוקס הלכה בדיוק באותו כיוון, ואז השתנו היוצרות והמניה של פוקס מזנקת, והמניה של קסטרו מדרדרת. קסטרו לא לבד. ענף האופנה בישראל מתקשה לשרוד את השינויים הגדולים. כשמסתכלים על רוב החברות הישראליות בתחום האופנה, הפדיון הממוצע שלהם למטר היום הוא סדר גודל של 40, 50, 60% ממה שהיה לפני 10 שנים. מכיוון שבמקום בגדים אנחנו היום אוכלים יותר בחוץ, אז בקניונים היום מקובל לקחת פי 2 שטחי הסעדה ממה שעשינו לפני 10 שנים. קניות מקוונות, כניסת אמזון ואופנה לא מעודכנת, כבר מחקה רשתות קטנות כמו זברה, יפו, תל אביב והוניגמן, ועכשיו גם אימפריה ותיקה כמו קסטרו לא חסינה. אם הייתי אופטימי, או אם אני משקיע אופטימי, אולי זה זמן טוב להיכנס, ואת הפירות אנחנו נראה בשנתיים הקרובות. אם הייתי פסימי, הייתי אומר, אמזון בדרך, ותיזהרו. אז איך הפכה חברת האופנה החצופה והבועטת של שנות ה-90 לסוס הזקן והעייף של תעשיית האופנה הישראלית? היום כשאומרים לך קסטרו, אני חושבת שאת רואה דבר שקוף. פעם היית רואה את דודי בלסר, היית רואה בן ארוחך את אלה בקסיס עם המעיל. קצת איבדו את הדרך. כישרון הוא לא הבעיה, אני חושבת שאולי הנהלה, אתה לא מכירה את המקום מבפנים. מישהו צריך להחליט שם על איזשהו קו עיצובי אחר, שונה, שימשוך את הקונים חזרה לקסטרו. מאז שנוסדה הובילה קסטרו חזון עיצובי פורץ דרך, והייתה השראה לכל מעצב מתחיל. שמנו לעצמנו מטרה.
להוביל את ענף האופנה הישראלי. אנחנו נמשיך לעשות זאת באהבה רבה, במקצועיות, בהתמדה, בתשוקה רבה למה שאנחנו עושים. בשנתיים האחרונות לא נשאר הרבה מההבטחה הזאת. קסטרו כבר לא טרנדית ולא אופנתית. בכיר בחברה אומר לנו היום כי קסטרו הלכה לאיבוד. המעצמה הזאת היא קופת על השמרים. היא עכשיו מנסה לשמור על חלקה, ולא זה בשינויים. ובמקביל, המותג עצמו מאוד נשחק, עם ניסיון לפנות ליותר מדי קהלים, יותר מדי לרצות את כולם. הטעות של קסטרו, הם תפסו בעיניי דבר אחד שהוא מאוד קריטי, שאופי הצרכן שלו, הסיטויות שלו שונות, הנאמנות שלו למותגים זה הרבה יותר בערבון מוגבל. שם אחד חוזר בכל השיחות שקיימנו עם עובדי החברה, אתי רוטר, האישה הראשונה של קסטרו, מנכ"לית החברה, ביתו של המייסד אהרון, ומי שפעם הייתה בעלת מגע הזהב שהפך את החנות הקטנה באלנבי לסיפור הצלחה מסחרר. פרויקטיות לא נכונות, הם אינם התחשבו את זה בקהל, זה אתי, כמובן שמילה אחרונה זה של אתי, כאילו מעצים יכולים לעשות כמה שהם רוצים, אבל אתי מאשרת את הקולקציות, ומחליטה מה יהיה, כאילו לא רע בעיניים. היו שם אנשים ממש ממש טובים, כאילו מעצים טובים, אם לא נראה לה משהו, אז זה פשוט מעיפה. המשפחתיות הייתה תמיד חלק מהמיתוג שלהם, שהמון שנים עבד לטובתם. אבל יש במשפחתיות גם בעיה. אתי שנים אחראית על הסטודיו ועל העיצוב. עכשיו, את אומרת, זה המון שנים, נכון? היא כבר 20-30 שנה עושה את זה. האם זה נכון שכל כך הרבה שנים יהיה אותו אדם אחראי על העיצוב? האם המשפחתיות לא גורמת לאיזה שמרנות, תמיד ישים אותם שמרנות, שיש בה סוג של כיפאון על המקום? זה סיפור משפחתי, עם מסורת ומורשת. אתי וגבי רוטר חתומים על ההצלחה הגדולה של קסטרו כבר 3 עשורים. הם חוד החנית. הדור השלישי רון רוטר כבר אוחז במושכות וחתום על המיזוג האחרון עם קבוצת הודיז. לכתבה הזאת הם בחרו שלא להתראיין, אולי מסימני המשבר והלחץ. משהו בימים הקודרים שעוברים על קסטרו יכולים להזכיר לראשיה את ההתחלה הקשה ב-1950. אליי ממש ממש רומנטית, אהרון קסטרו, גבר מאוד מאוד מרשים, עלה לארץ עם משפחתו, ואמא שלו הייתה תופרת, היא הייתה בוגרת בית ספר לאופנה ביוון. והם בביתם, בדירתם, היא תפרה בגדים לנשים. אחרי זמן מה נקלעת החנות הראשונה לקשיים, ואהרון מגייס את חתנו גבי כדי לסייע לו. וכאן, על הרקע של הסמרטוטיאדה הזאת, פתאום בלטה החנות הזאת, היה בה איזה סוויץ' אחר. הבדים היו אחרים, הצבעים, וגבי, שהיה בעצם אקדמאי, שהועיד את עצמו לקריירה אחרת, הצטרף לעסקים, וזה הזיוק הגדול של קסטרו. רחוב אלנבי כבר לא היה מספיק אטרקטיבי, גבי רוטר פותח חנות חדשה בדיזנגוף, רחוב האופנה, ומניח עוד לבנה בדרך לבניית האימפריה. קסטרו הפך לשם דבר. הם הבינו שהם צריכים להיות שונים. הם הראשונים שלקחו בקנה מידה גדול מעצבים, משנקר, בוגר שנקר. מכיוון שאתי רוטר, מלכתחילה, אמנם הייתה הפרזנטורית, והאישה שהציגה את קסטרו. האם רון רוטר, דור שלישי בקסטרו, יצליח כאבי ויחזיר את הרשת למסלול? רון מבין שיש בעיה, הוא מטפל בה, הם עושים המון שינויים. הביאו סמנכ"ל דיגיטלית, הם מבינים שכל הקהל הצעיר הם צריכים להקים מערך ולפנות אליו או מחדש או בצורה מחודשת. בקסטרו לא מדברים בכל רם על קשיים. יש להם גם איזה קלף, זה קרולינה למקה בארצות הברית, והמיזם המשותף עם קים קרדשיאן, והם הביאו את קיקו. רשת איפור מאוד נחשקת אצל צעירות, היא גם מוכרת המון באינטרנט, שאם הוא יעבוד כמו שהם מצפים, אז את הבוננזה כנראה הם יעשו משם, ולא אם אני ואת נקנה עוד סמלה בקסטרו. קסטרו עם הפנים קדימה עושה קאמבק לימי הקמפיין הגדולים וקורצת לקהל צעיר. חברת האופנה הראשונה שפרסמה שלט חוצות ענק בנתיבי איילון וצרבה בתודעה את קמפיין יעל אבוקסיס והמעיל, מגייסת את כוכב הקלה מאיסטנבול, שהצטרף לרותם סלע, דנה אינטרנשיונל ואחרים. ברקאי, שמחים שהגעת. וולקאם. תודה. אני אוהב.
שמות נוצצים לא ממלאים חנויות, בקסטרו מנסים עכשיו להסיר את הקטם שדבק בשולי הבגד עוד לפני שהתפשט בחולו. ישנן חברות שהשכילו מתוך המשבר לצאת לדרך חדשה, גבי הוא פורץ דרך, קסטרו היה מוביל, והוא עדיין מוביל, והוא יביא גם הלאה. קסטרו בשלב הזה לקח אוויר, וכמו כל אריה גדול, ברגע שהוא יקום, כולם יפחדו. מקסטרו נמסר לנו בתגובה, קסטרו הוא מותג האופנה הגדול והמוביל בישראל, ובתקופת התחדשות, התחדשות שכוללת השקעה גדולה בפתיחת חנויות חדשות וגדולות יותר, והרחבת ההסדרה הניהולית והעיצובית במטרה להמשיך ולהוביל את האופנה בישראל. בחברה, כך נאמר בתגובה, עובדים 15 מעצבים, ובחצי השנה האחרונה קסטרו הצעירה את פניה בשורת מינויים בכירים חדשים וכניסת מעצבים חדשים במסגרת הרחבת הסטודיו. מינתה אתי רוטר, מנכ"ל משותף בחברה, בחודש ינואר האחרון, את מעצבת האופנה המוכשרת גפן רוזן מרים למעצבת הראשית ולמנהלת הסטודיו לעיצוב של קסטרו, ואנחנו כמובן מאחלים לקסטרו בהצלחה. עד כאן בעניין הזה, ואנחנו רוצים